שלום, כולם כאן עם 1212 גיימינג, והיום אני עם סרטון חדש שלא עליתי הרבה זמן, אבל אני יודע, אני מצטער. אז היום אני הולך להסביר לכם קצת על ה-League of Legends Alpha Client, שזה הדבר הזה כאן. פה. Alpha. Alpha. אז כן. אז ה-Alpha Client זה משהו שצריך להיבחר אליו. ואני נבחרתי רק עכשיו, אז לא רק עכשיו, לפני שבועיים, אבל לא היה לי זמן לצלם על זה, וגם היה לי בעיה במחשב, אז כן, זה גם סיבה שלא העליתי, היה לי בעיה במחשב לא מזמן. אז כן, אז זה האלפא קליינט, זה האייקון, אז בואו ניכנס. זה לוקח את הזמן, זה לוקח לו את הזמן להיכנס מליג אוף לג'נס רגיל. אז עושה משהו כזה. ואז יש לכם את הדבר הזה, פה, של כל המסך שלכם, של הלול. יש לכם פה sign in, region language, remember me, כאילו ל-username. יש לכם sign in. אני מחכה את ה-username שלי, שאלתי אותו ה-username, אבל יש לכם פה את ה-username שאתם יכולים להכניס, ו-password אפשר להכניס ו-sign in, League of Legends, יש לכם את כל הדברים של הבעיות וכל כאילו הדברים האלה. יש לכם פה disable login animation, disable login music, riot games, שכחת את username, שכחת את הסיסמה, שכחת account, ופה זה בדרך כלל לומר את הגרסה שלכם, אבל בגלל שעכשיו זה באלפא אז כתוב כאן alpha v0.1.12 מקף 3159845.3159915. אוקיי, אז אני אעשה לוגין ובואו כאילו נראה מה קורה כשעושים לוגין. אוקיי, אז כמו שראיתם זה עשה את הדבר הזה, ואז זה לוקח אתכם לכל המקום הזה. אז פה יש לכם את הכפתור בית, שפה זה הבית, ופה יש את כל הסרטונים שאתם רואים בדרך כלל בקליינט הרגיל שלכם. פה יש, כאן זה מדבר על ה-Assassin Update, וכל מה שזה, ואפשר ללחוץ פה וזה. פה יש את כל הדברים האלה שרואים בדרך כלל, וזה כאילו ה-overview. אז אתם יכולים ללחוץ פה בשביל להגיע לאלפא. רגע, אין פה כלום חוץ מתמונה, אבל זה אלפא. ו-patch notes, שאתם יכולים לראות כאן. אז פרופיל, אתם יכולים לראות את הפרופיל שלכם. אני ברונז 2, אל תצחקו, אני גרוע. אני לא כזה אוהב לעשות רנקט. אז זה. Match history, 20 משחקים האחרונים, אל תסתכלו על הסקורים שלי, מעליב. האמת שזה המשחק יחסית טוב, אבל כל השאר 4-10, 2-4, 2-6, 1-5, 4-7, לא, זה, פה אתם יכולים לראות את המשחקי רנקט האחרונים שלכם. לא, זה פה זה ה... אוקיי, לא משנה, פה זה הרנקט שלכם, אוקיי. לא עשיתי רישות לפני זה, סורי. פה זה הרנק שלכם, לראות איפה אתם בהשוואה לאנשים אחרים בליגה. פה יש את הקלאבים שהם כרגע, כרגע קלאבים לא עובדים, אז אני לא יכול להראות לכם את זה, אבל כן, כרגע קלאבים לא עובדים. כחזור על השחקן שלכם. אז קולקשן. אתם יכולים לראות פה את כל הצ'מפיונס שיש לכם. אין לי הרבה צ'מפיונס, כי אני לא, אני כאילו משתמש אחר. זה לא המיין שלי. אני לא משתמש במיין שלי, כי הקודם שלי פרצו אליו, אז אין לי כל כך הרבה צ'מפיונס. אז אתם יכולים ללחוץ על Own Champions, Unown Champions, שזה שחקנים שאין לכם, Available Champions, זה כאלה שאתם יכולים להשתמש בהם, ו-Free Rotation Champions,
יכולים לבחור אסאסין, פייטר, רגע, אול צ'מפיון. אז זה אסאסין, פייטר, מייג', מרקסמן, ספורט וטנק. אתם יכולים לבחור כאילו הכי גבוה מהמאסטרי שלכם, האחרונים ששיחקתם. וכל דברים שיכלתם לעשות, הדברים החדשים שהוסיפו זה Free Rotation ו-Unowned. פה אתם יכולים לראות את הרונים שלכם, ולא, לא גמרתי עדיין את הרונים שלי, אני עצוב. עצוב מאוד. Masteries, אל תצחקו על המאסטריז הגרועים שלי. ופה זה משהו חדש, אתם יכולים לראות מה שכל ספל עושה. זה Clarity, מוסיף לך מנה. Ghost, הופך אותך למהיר יותר. היל, אתם יכולים לראות הכל בקיצור. אי-ספורטס, זה כנראה ילך אחרי שוורלדס ייגמר. אבל פה אתם יכולים לראות את כל מה שקורה בנוגע לכל מיני את זה. יש לכם פה את הסטנדינג, שכאילו איפה שכל אחד באיזה קבוצה הם, וכל הזה. סקדג'ואל, אתם יכולים לראות את המשחקים הבאים שיהיו. וכל דבר שאתם יכולים לראות באינטרנט בקיצור. לוט, פה אתם יכולים לראות את האקסט קרפטינג שלכם. אני רוצה את זה מאוד. זה היה זיליאן, נכון? זיליאן. אני לא אוהב את זיליאן. בואו אתם יכולים לקנות את הצ'סט שלכם. אם השופ שלי תעבוד. לא משנה. החנות היא אותו דבר כמו שיש כזה רגיל, אז אתם לא צריכים, כאילו כמו שיש בה קליינט הרגיל, אז אתם לא צריכים לראות כי זה לא עובד לי כרגע. עשיתי ריפורט על הבעיה הזאת. אוקיי. אמרתי על הבעיה שהיה פעם, בעיה שכאילו 0 ריאט פוינטס ו-0 אינפלואנס פוינטס. הם תקנו את זה, כי יש לי את ה-IP שלי חזרה. וכן, אז בואו נלך, לא, קודם כל, רגע, לפני שנדבר על המשחקים, אז כל מיני דברים האלה, אתם יכולים לדבר עם חברים שלך, ודברים כאלה, וזה לא נפתח כאן על הצד, זה פותח מין חלון כזה ככה, ועכשיו אפשר לראות את החברים שלך שהם אופליין. דברים כאלה. פה, אם אני נגיד אלחץ על זה, ואז אני אסגור את זה, אז אני יכול ללחוץ כאן בשביל לפתוח את זה חזרה, ואז אני יכול לסגור את כל שדיברתי איתם. אתם מדברים עם מישהו ואז סוגרים את זה, אז זה יחזור. רק אומר. פה אתם יכולים להוסיף חבר. Social Network עדיין לא הגיע. זה משהו חדש שאפשר לחכות אליו. פה אפשר ליצור פולדר. Options. Sort alphabetically, sort by status, ואפשר כאילו להוריד את האופליינים, וכאן אפשר למצוא, אז אני יכול להגיד דינוזאור. אני יכול למצוא את רון, ואפשר למצוא את זה, כזה, כן הבנתם. אז אפשר גם ללחוץ פה דרך אגב בשביל ה-free champion rotation, ו-total mastery score, אתם יכולים לראות שלכם. והדבר הזה, אני לא דיברתי עליו בגלל שהוא הולכים להוריד אותו בקרוב, כאילו כשיגמר האלפא, אפשר ללחוץ פה, ואז הוא לוקח אותך לאינטרנט, ריפורט הבאג, אז אנחנו לא רוצים את זה. וזה היה אני מנסה להיכנס לפיבי, אני כזה אידיוט. אבל כן, תמונות, כאן אפשר לראות את כל התמונות שלכם. ולהחליף אותם, כאילו אם אני רוצה את התמונה הזאת אני מחליף, זה אני אחזיר, אני יכול להחליף מ-home ל-away ואני יכול לעשות custom status message ואז play, אז זה מכניס אתכם למקום כזה, זה אתם יכולים לראות שזה normal blind, כאן אפשר לעשות invite לחברים שלכם, ואם אני עושה game type אפשר לשנות, אז אני יכול לעשות blind draft ranked, ואני יכול לעשות twisted tree line. פה אין עכשיו את זה, כי אין את הטימס, כי זה לא השעה הנכונה ביום, וחמש מתוך חמש. מה שעצוב כאן זה שאי אפשר לעשות
פה יש גם בוטים דרך אגב. קאסטום וטריינינג עדיין לא קיים. אז כן, ואי אפשר לעשות פה את הגיימוד, כי כרגע יש את הגיימוד של דומבוטס, ואני רוצה לשחק, אבל אני עושה לכם את הסרטון הזה, אז זה כמה שאני אוהב אתכם. וכן, אז אפשר לשנות את הגיים טייפ, אני רוצה לעשות דראפט, אז אני לוחץ פה, קונפירם. אז ככה נראה את זה של הדראפט עכשיו, אז אפשר לעשות בוטום, מיד, אז לעשות פיין מאץ'. אני לא רוצה לעשות פיין מאץ', אז אני עושה ככה. אם אתם נגיד לוחצים פה, אתם יכולים לראות שזה לא כתוב פליי, כתוב לובי, וזה יחזיר אתכם לאותו לובי שהייתם בו. בואו נחזור נגיד לבליינד, ו... אפשר לעשות קוויט, וכן. מה שאני רציתי לעשות זה... רציתי אולי לעשות קוסטום, אבל אין קוסטום, אז אני אצטרך לעשות משחק רגיל בשביל להראות לכם, אז... כמה שאני אוהב אתכם. כזה עצוב. כן, אבל... רגע, יש אותו דבר בער. אוקיי, אני הולך ללמוד ביחד איתכם, אז בואו נעשה... ננסה למצוא משחק ARM. All random, all mid. אז... כן, יכול להיות שאני... אני אעשה את החלק הזה מהיר יותר, אז סתם שתוכלו לראות. אוקיי! אז פה אני יכול לעשות accept ו-decline, אז אני עושה accept. כן, זה אותו דבר. אז... כשאתם בוחרים שחקן הזה מראה את זה ככה, ופה אפשר לעשות את הרירול. אז כן, עכשיו אני צריך לשחק משחק ג'ינקס, יאי! אני יכול להחליף עם קייטלין, ופה יש את כל הסמנרז האחרים, אני יכול להחליף את הספלס שלי. אז כן, אז אני מקווה שנהנתם. עכשיו בגללכם אני צריך לעשות משחק ARM, אז נתראה בפרק הבא. מצטער שלא העליתי לפני זה, אני אנסה לחזור לעלות יותר, וביי!